כבר שעס, קדימה, תפנית עכשיו, עכשיו, דוקטור קדימה, בוא נעשה את זה מהר עוד יאללה בוא תסתכל ועוד כבר כבר ג'סי תהיה חושנות היה בן יא חנזיר! לסבור אותם, בסבתא כעס. אין זונה. כל אחד שעשה את העבודה שלו, בסבתא כעס. שמור את הבן. עוד שתיים שבועים, תראה בשבועים, חבר'ה! אוהב לא למה. אגד! Час меня трясет. Пидорасы, блин.